אני תכף אסביר, וחכם עובדיה זצ"ל פעם הוא אמר, חתן הוא לפניך, חתן הוא לפניך, מה זה חתן בר מצווה, חתן קלה, מה הקשר? כי פה הוא ברוך השם במזרח התיכון, כשאומרים אדון הסליחות, אז זה נהפך לשיר עם דרבוקו, קצבי, ו... קצבי כן. ופתאום בפזמון כולם אומרים, חתן הוא לפניך, זה לא חתנו, זה חתנו. קודם, וזה לא חתן הוא לפניך, זה חתנו לפניך. אנחנו חתנו, החטאים שלנו, אנחנו מודים על החטאים שלנו. ואנחנו שמחים, כאילו. כן, זהו. אז במרוקו עד היום לא שרים את הפזמון. חתנו לפניך, אנחנו אומרים, חתנו לפניך, רחם עלינו. זה שונה, אבל זה האורגינל טורקי. לי, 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 ולא. לא, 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 לא. זה כבר סיבוב. זה עיבוד וסיבוב אחר. שאני מכבד. כולם ככה גדלו כמה דורות על הסגנון הזה. אז בוא נשמע את האורגינל. אדון הסניחות בוחן לבבו גולה עמוקות דובר צדקות חתנו לפניך רחם עלינו חתנו לפניך רחם עלינו. אז זה כבר נותן לך אווירה יותר רגועה. לגמרי. כי מה אתה אומר? אדון הסליחות, בוחי נבבות, גולי עמוקות, דובר צגות, חתנו לפניך. אם אתה בא, זה דעתי, כן? אני יכולים לחלוק. אבל אם אתה בא לבקש מחילה, חתנו לפניך, רחם עלינו, אתה מבקש רחמים, אתה לא יכול... חתנו לפניך, רחם, נראה לי לא מאוזן. אבל זה בסדר. כל אחד... תחשבו על זה. הרבה דרכים למקום. זהו. שמעון סיבוני, איזה כיף שבאת. תודה רבה. היה לי ממש חוויה. גם לנו.